אנשים הקרובות, שוב פעם אני מיכל, בחזרה לבית ספר. אני רוצה לתת לכם בעצם 10 טריקים שיצילו אתכם לבית ספר. אולי חלק מהטריקים אתם תכירו, חלק לא, מה זה משנה, בואו נתחיל. כדי להיות ערניים יותר, תקומו בבוקר ותשתו קפה. הקפאין פשוט יעלה לכם למוח. שימו שעון מעורר נודניק כל 5 או 10 דקות, ותתחילו את השעון מעורר שלכם לפני הזמן שאתם באמת צריכים לקום, ככה יהיה לכם זמן התאוששות, וגם רצוי שתשימו את השעון מעורר, זאת אומרת את הפלאפון, בתוך כוס, ככה זה יעשה ווליום, זה יגביר את הווליום, זה יעשה סאונד יותר חזק. שימו את המערכת שעות שלכם כרקע במסך בפלאפון, או שפשוט תשימו בלוקר, בדלת הזאת שאתם פותחים, בתא של הלוקר, אז שיהיה לכם, ברגע שאתם פותחים, אתם רואים את המערכת שעות, ואז אתם יודעים לאן ללכת, וככה לא תאחרו והכל אחלה. תלעשו מסטיק בזמן שאתם לומדים למבחן, ככה שכשתגיעו למבחן, אז תלעשו את אותו המסטיק, או סוכריה, אם לא מרשים לכם מסטיק, ואז זה בעצם יזכיר לכם את החומר, זה בעצם סוג של השפעה במוח כזה, שזה עוזר לכם יותר לזכור את החומר, וגם רצוי אולי בזמן שיעורים, אם מרשים לכם, אז נראה לי שלא ירשו לכם, אבל הבנתם את העיקרון. ככה תזכרו את הלימודים יותר טוב. כדי לחסוך זמן והתעסקות בדברים מיותרים, תבחרו את הבגדים שלכם יום לפני, ותשימו את זה ליד המיטה. כולם תמיד מבקשים מכם מסטיק, לא עוד. תיקחו קופסה של תרופות, נגיד אדוויל, שאין שם תרופות כבר, כאילו אין שם כדורים יותר, תכניסו לשם את כל המסטיקים שלכם, ואז תיקחו בחופשיות את המסטיק, ואז כשאנשים מבקשים מכם אפשר מסטיק, לא, זה לא יקרה, כי הם יראו שאתם לוקחים בעצם מקופסה של אדוויל ומכניסים לפה, כאילו, אלא אם כן הבן אדם לא מרגיש טוב, אז סביר להניח שהוא יבקש מכם, אבל הבנתם את הקאץ', אה? אחרי שקמתם, שלא תאחרו בבוקר, תשימו שעון מעורר של כמה זמן ייקח לכם להתארגן, ואל תעברו את הזמן הזה. ברגע שהשעון מעורר מצלצל, ונגיד הגבלתם לעצמכם חצי שעה, וחצי שעה עברה, אז פשוט תעזבו את הכל, תמהרו, תסיימו מהר את מה שעשיתם, ותצאו מהבית. חברים תמיד מבקשים מכם עטים ולא מחזירים, אז כדי שתזהו את העטים שלכם, פשוט תגלגלו וושי טייפ, תדביקו איזה מדבקה או משהו, תסמנו את זה עם צבע, או שפשוט, אם יש לכם מחברת כזאת עם סליל, פשוט תכניסו לפה עט למקרה חירום שתמיד יהיה מחובר, ואז ככה יישאר לכם עטים. עט. תסדרו את התיק, זאת אומרת את המערכת שעות שלכם לאותו יום, יום לפני ולא באותו יום, זה פשוט חוסך יותר זמן. אתם עושים מבחן והרעשים ברקע מפריעים לכם, תשימו אטמים פשוט ולא תשמעו כלום. טוב, אז אלו כל הטריקים שלי, אני מקווה שהם עזרו לכם, ואם יש לכם טריקים בשבילי שעוד לא שמעתי, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות למטה, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!